אתמול ביליתי עם ראיתי בכנרת, בשמש, בלי כובע, בלי מים, לא רעיון טוב. אז קודם כל אני רוצה להודות לכולכם על הדאגה, וגם להודות לצוותים המצוינים כאן בשיבא שבדקו אותי. ברוך השם אני מרגיש מאוד טוב, אבל יש לי רק בקשה אחת מכם. אנחנו עוברים גל חום במדינה, אז אני מבקש מכם, תהיו פחות בשמש, תשתו יותר מים, ושיהיה לכולנו שבוע טוב.